יש לכם רעיון לסטארט-אפ, אבל אין לכם את הידע הטכנולוגי לבנות אותו? הרבה יזמים נמצאים בדיוק בנקודה הזאת. יש רעיון טוב, יש חזון למוצר, אבל אין את הניסיון הטכנולוגי או הצוות שיכול לקחת את זה משלב הרעיון למוצר אמיתי. עד לא מזמן זה באמת היה מחסום רציני. כדי לבנות מוצר טכנולוגי הייתם צריכים למצוא שותף טכנולוגי, לבנות צוות, להתחיל לנהל פיתוח, אבל היום יש דרך אחרת. אנחנו ג'וליוס, בית תוכנה שמתמחה בפיתוח מערכות SaaS, אפליקציות וכלי AI. אנחנו עובדים עם יזמים שיש להם רעיון חזק, אבל אין להם את הצוות הטכנולוגי שיבנה את המוצר. התהליך מתחיל באפיון מעמיק, שבו אנחנו לוקחים את הרעיון שלכם ומגדירים מה בדיוק צריך לבנות בו. מי המשתמשים במערכת, איזה פיצ'רים צריכים להיות מוכנים, איך ייראה עיצוב ומה הדרך החכמה ביותר לפתח את המוצר. אחרי שיש לנו תוכנית מוצר ברורה, אנחנו עוברים לשלב הפיתוח. בזכות שימוש בטכנולוגיות מתקדמות ובכלי AI חדשניים, אנחנו מצליחים לקצר את זמן הפיתוח ב-40% ולבנות מוצר מוכן לפיילוט תוך 90 יום. אם יש לכם רעיון למוצר טכנולוגי ואתם רוצים לקחת אותו לשלב הבא, אנחנו מציעים שיחת אפיון ראשונית ללא עלות. השאירו פרטים למטה ונדבר.